Spiel. שלום. יש סבחה? סבחה. חומוס סבחה יש? חומוס סבחה. כן, יש. אוקיי. לקחת, לשבת. כמה עולה? 31. 31? ובטייק אווי כמה זה עולה? אותו דבר. זה אותו כמות, זה? אותו, זה אותה צלחת, גם בישיבה. טוב, אני אשב. שמת את בילה? יופי. מה זה קופסה משפחתית? כך. קח את זה. קח את זה, ואני מביא לך שתי פיתות. אוקיי. שתי פיתות. יש שם זה שמול. עכשיו. מה זה קופסה משפחתית? שיש שמול רב. זה? כן. זה פחות מזה. טוב. אפשר לשם באשראי? מה שאתה רוצה. טוב. זאת הטלפון מהר מדי כתוב. עוד פעם. רגע, יש פה נמלים, הם עוד שנייה עולות פה על האוכל. רגע, יש פה מלא נמלים. איך אתה רואה נמלים? הם עוד שנייה עולות פה על האוכל, אולי נכנס לי הפיתה. נמלה אחת הייתה בגוש רואים. גם פה הלכה. הלכה. אני אשים על השולחן לפני שהנמלים... הנה, הנה עוד נמלה פה. אנחנו נעבור עוד מעט. עסקה אושרה, הללויה. תודה. אתה רוצה ספוג אחרי? כן. כמה זה צלחת? זה פרוק. יש ספוג ירוק? לא, אבל טעים. הכי טעים הירוק. טוב, ונעשה. איזה מנה? אחי, אחי, עוד... חלבון מינה. אחי, מה? דין. לא, לא. דין.
לקחת? אין לי איך, אני לא אין לי איך. באיזה שעה אתם סוגרים? חשוב שש. מה הוא אומר להרים כיסאות? עוד לא, בקושי ארבע. באיזה שעה סוגרים? עד ארבע אפשר לשבת. אה. לא ידעתי. מארבע עד שבע לחמש. אה, אוקיי. לא ניסיתי אותו, רגע. עכשיו אני אנסה את הסחוג. עולה!
סחוג חזק. סחוג חזק, אבל לא הכי חזק שאכלתי בחיים. סחוג חזק, אבל הסחוג הכי חזק שאכלתי בחיים זה סחוג צהוב סודני. לסודנים יש להם סחוג, נראה כמו אמבה. אתה לוקח, מה זה? גרגיר שאתה לא, את לא רואה את מתח. זה כמו קופסה, כפית זה כמו ארגז סחוג. טיק טוק שעושים תחרות מי אוכל פלפל יותר חריף ולא קורה לו. אני אשתתף, אני ארוויח הרבה כסף. זהו, בנגד, תשאיר ככה. לא יודע, סודן ותימן זה ממש קרוב, זה רק הים שם מפריד. כמה? 40 קילומטר ים, זהו. בחום, הפלפלים הם יותר חריפים. תביא מפורמה לבירד. גם בישראל. אבל זה לא נראה כמו סחוג בכלל, הם לא קוראים לזה סחוג בכלל. אני לא יודע איך הם קוראים לזה בכלל. אבל זה משהו מטורף. Thank you.